ברוכים הבאים ל-Unbox Your Business, הפודקאסט שנותן במה לבעלי העסקים לספר על הדרך שלהם, על הסיפורים האישיים שלהם ומה מייחד אותם. האזנה נעימה. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של Unbox Your Business, והיום אני יותר ממתרגש ושמח להציג חבר יקר ואח שלי, הוא באמת אח שלי ואני מאוד מאוד גאה בדרך שלו ובעיסוק שלו וההתמקצעות שלו, ובגלל זה גם רציתי שהוא יבוא לפה ויחלוק איתנו את הנושא הזה. שלום לשלומי קונפינו. שלום לבן קונסולוס. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? וואלה, מצוין, שמח שבאת, מתרגש וכיף לי לראות אותך. אנחנו מכירים ואני יודע לך הרבה דברים, אבל אני אשמח גם להתעמק גם בשביל לדעת בעצמי יותר, וגם שהצופים שלנו יכירו ויבינו את פועלך ומה שעשית במשך השנים. אז דבר ראשון, ספר קצת על עצמך למי שלא מכיר. אני שלומי קונפינו, אני בן 32 ואני גר היום בקיבוץ מעברות, עם בן זוגי, בעלי, תקראו לזה איך שתרצו, רביב. מבחינת ההסמכות שלי, אני פיזיולוג מאמץ, שזה בוגר תואר שני של הפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. בשם השני שלו זה ספורט סיינס, מדעי הספורט, שבתוך התואר עשיתי את התזה אצל ישראל אלפרין הנהדר, פרופסור ישראל אלפרין הנהדר, שהתחום של התזה וההתמקצעות היה אימוני הכוח, שזה בעצם מה שאני עובד איתו היום, וזה המאסט בתוך העבודה שלי כלקוחות. זאת אומרת, אי אפשר להיות לקוח שלי אם אתה לא מבצע אימוני כוח, ואני מאמן כושר מזה עשור. אני עובד עם כל האוכלוסיות, כמו שאמרתי, בין אם זה נערים, בין אם זה אוכלוסייה כללית, בין אם זה אבא או אמא שרוצים להתחזק קצת ולהיות בריאים יותר. יש לי קבוצה של גיל שלישי, כמו שאמרתי, אני עובד עם אנשים על הרצף, ועד ספורטאים. זה יכול להיות ספורטאי שהוא כדורגלן או כדורסלן שבא לחדר הכושר לעוד אימון או 2 בשבוע בשביל לחזק את הגוף שלו לספורט הספציפי שהוא עושה, או כדי להפחית את הסיכון לפציעות בתוך הספורט הספציפי שהוא עושה, ובין אם זה ספורטאי שהתחום העיקרי שלו הוא תחום אימוני הכוח. זה יכול להיות פיתוח גוף או פאוורליפטינג, שזה השניים העיקריים שאני מתעסק בהם. גם בתוכם אני עוד קצת חדש, ואני עובד עם מאמן נוסף שממקצע אותי בתוך התחום הספציפי של ההתמקצעות של ספורטאים באימון הכוח, שנדבר עליו קצת בהמשך גם על המאמן הנוסף הזה. מדהים, מהמם. ספר לי קצת, אבל עוד קצת על הדרך, איך הגעת בכלל לתחום הזה, לנושא הזה, למה דווקא זה? אוקיי, אז השתחררתי מהצבא, רציתי כמו הרבה מהאנשים שינוי חיצוני נטו, קצת להוריד במשקל, קצת לפתח שריר, לראות יותר טוב, להיות עם קצת יותר ביטחון עצמי אל מול עצמי, וגם אל מול הסביבה בתכלס. התחלתי כמתאמן, ללא תעודת מאמן, ללא ניסיון בחדר כושר. לפני הצבא מעולם לא התאמנתי בחדר כושר, והתחלתי לגשש את דרכי באפלה, נקרא לזה ככה. הגעתי למאמן מסוים, זה גם לא חשוב שמות ומי, אבל התחלתי את דרכי עם מאמן מסוים. היו תוצאות די טובות, אפשר לומר, מהבחינה של הנראות. הצלחתי להתחתב, הצלחתי להוריד שומן, הצלחתי להגיע לרמה של ריבועים, ורידים בבטן וכו'. כמובן גם להתחזק. עם זאת היה לזה גם קצת, אני אוהב לקרוא לזה הדארק סייד של התחום. אם זה הפרעות אכילה קטנות, יכול להיות לפחד מלאכול גמבה, בגלל שיש בגמבה פחמימה לצורך העניין. עם זאת ראיתי הרבה נקודות חיוביות בתהליך, אל מול עצמי ואל מול הסביבה. פתאום יש הרבה יותר מחמאות, יש יותר פוקוס אליך מאנשים, רק בגלל שאתה נראה קצת יותר טוב. לגמרי. אני אקח את זה מפה קצת, כי אני זוכר את התקופה הזאת, אנחנו היינו חברים ממש טובים, היינו גם במוזיקה וניגענו, וכעסתי עליכם גם קצת, גם עליך, גם על מאור אח שלך, כי נכנסתם לעניינים האלה של חיתוב ולהתאמן, והזנחתם את המוזיקה, והיינו חברים של תביאו את הכלים למקלט, ובואו ננגן, אם זה בצבא ובחמשושים ובעניינים האלה. אבל בדיוק הסתכלתי מהצד, ולאט לאט רואים שאתה מרזה ומעלה בשריר, ואתה נראה יותר טוב, ואתה פתאום נהיה גבר מהנער הזה של, גם אחרי צבא, אמנם אחרי צבא, וגם בצבא עברת דברים כאלה ואחרים, אבל פתאום הסתכלתי לך מהצד ואמרתי, וואלה, הבן אדם הזה גודל, נהיה מפלצת, נהיה גבר, נהיה שרירי, נהיה משהו שגם אני, במיוחד אני חושב שגברים, במיוחד אחרי צבא, ביטחון העצמי, במקום כזה או אחר, רוצים לראות לפחות חיצונית יותר טוב. אתה עם גברים, אני עם נשים, רוצים להתחיל עם בחורות, לצאת לדייטים, לראות יותר טוב, להיות מושכים יותר את העין, לפחות ברמה החיצונית, כי הפנימית שלנו אנחנו יודעים שאנחנו אנשים איכותיים וטובים,
אבל רצינו את השינוי הזה, אז גם אני כחלק מהרבה אנשים שהסתכלו עליך ואמרו וואלה גם אני רוצה, ובאמת כבר התחלת גם להתאמן וגם לאמן שם, כי היית באמת באזורים של וינגייט, אחרי וינגייט אם אני זוכר נכון? זה שנה וחצי בערך אחרי שהתחלתי להתאמן, שנה וחצי כבר הייתי עם תעודת מאמן, זה היה די מהיר. אז זהו, אז רציתי לעבוד להתאמן איתך בחדר כושר, רציתי לאכול מה שאתה אוכל, רציתי לראות כמוך, רציתי להרגיש טוב עם עצמי, ובדיוק השינוי שאתה עברת וזה, והסתכלתי על זה מהצד ואמרתי וואלה, גם אני רוצה, אז גם הרבה אחרים הסתכלו עליך מהצד ואמרו וואלה, תלמד אותנו, מה עושים, איך עושים את הדבר הזה, את התהליך המטורף הזה. כן, אני זוכר גם את זה לא משברים, זה פתאום אתה חושב על זה של וואלה, אי אפשר לאכול עגבנייה, בגלל שזה אדום וזה לא מלפפון, וזכרנו שירוק אפשר, ואדום אי אפשר, וגזר ועגבנייה פתאום אי אפשר לאכול, וזה היה מוגזם, באמת היינו אוכלים רק אורז וחזה עוף ומלפפונים, וזהו, הייתי שותה מים וסודה, ואפילו בשתייה כלום, והיינו פנאטים על הדבר הזה. כן, גם אני ירדתי לא יודע, 3-4 חודשים של תהליך כזה המון, והרגשתי יותר טוב, אבל זה היה קשה יותר בתחום הזה. חברים, אנחנו עוד רגע נחזור לפרק, ורציתי להציע גם לכם להשתתף באנבוקסר ביזנס. אם יש לכם עסק ואתם רוצים לספר עליו, איך הגעתם אליו, מה הטיפים שלכם, מה המוצרים והשירותים שלכם, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה ולקבל את כל הפרטים, גם בנוגע לאנבוקסר ביזנס וגם בנוגע לאם אתם רוצים פודקאסט משלכם, כאן באנבוקס, אתם יכולים לעשות את זה, תשלחו לי הודעה ואחזור לכם עם כל הפרטים. יש פה שתי נקודות שאפשר להתעכב עליהן שהן קיצוניות מבחינתי, וזה שתי נקודות שאני היום לא מאמין בהן בשום צורה. אחד זה הנקודה של התפריט הקבוע והמקובע הזה, שיש דברים ספציפיים לאכול, זה מותר, זה אסור, לפי, גם היום אני שוקל אוכל, אבל בתפריטים המקובעים זה הכל על הגרם, אני יכול להגיד לך מה אני הייתי אוכל לפני 10 שנים מרוב שזה היה סריטה ואני זוכר את זה, זה היה לקום בבוקר, 30 גרם שיבולת שועל עם אבקת חלבון, עובר כמה שעות, אתה אוכל 30, 40, 50 גרם אורז, לא משנה, תלוי בתקופה, עם 200 גרם חזה עוף, אחרי 2-3 עוד מנה כזו, גם היה איזה קונספט של חייב 6 ארוחות, 5 ארוחות, לא ניגע לעומק היום, אולי כן בהמשך, אבל במה כן ומה לא, אבל היה איזה קונספט של לפצל את זה ל5-6 ארוחות קטנות, אז הייתי אוכל עוד 3-4 ארוחות של אורז וחזה עוף, עם איזה ברוקולי או משהו ירוק כזה או אחר, כי שוב, חלילה אסור להכניס דברים אחרים, ובערב היה סלט ירקות, ששם כן היה נכנס קצת יותר ויטמינים ומינרלים, אבל היה סלט ירקות עם איזה קוטג' וכמה פרחיות, וזה היה כל יום, קבוע. מדי פעם זה מתחלף או הוא מתחלף? זה היה גם לא מגוון, זה היה גם קשה, כי אתה רעב, אתה ממש רעב, אני זוכר את עצמי רעב, ותוקע סודה בשביל לעשות, לסגור איזה פינה, אני זוכר שאמרת, אבקת חלבון עם השיבולת שועל, אני זוכר את זה עם 3-5 שקדים, לא זוכר, איזה שטות כזו או אחרת, בשביל שכן יהיה שומן. אני זוכר שזה היה מאוד מאוד קשה לי, אני זוכר שרציתי קפה והוגיעה, כאילו הכי סטנדרט של הבוקר טוב שלי, כי הקפה אצלי היה כבר אז בתור בריסטה שעבדתי כברמן, היה לי מאוד חשוב, ופתאום אין לי את זה, ובהתחלה התרגלתי כי ככה אומרים וככה שלומי אמר, אז ככה אני עושה, אני גם אהיה פנאט כמוהו, כי אני רוצה גוף כמו שלו, ואני רוצה לעבור את התהליך הזה ואת הדרך הזאת, אבל כמו שאמרת, אנחנו נכנסים בקיצון וברבק לתהליך שהוא קשה ונוקשה, אז אפשר להחזיק כמה חודשים, אבל זה הופך למשהו קיצוני, למשהו שהוא לא בריא כנראה, ואי אפשר להתמיד בו, שזה הבעיה העיקרית. כן, והנקודה השנייה שם בתוך כל הקיצון הזה, אתה העלית את הנקודה הזאת, שהיה איזשהו ריחוק חברתי, לא כי היינו פחות חברים, אלא כי פתאום אני לא יכול לשבת במסעדות, או כי אני צריך ללכת להתאמן, ולא לנגן, כי אני חייב להספיק את כל 800 אימונים בשבוע, או עם קיצון שקשור למשפחה, הייתי פאקינג מגיע עם קופסה ארוזה שקולה של אורז וחזה עוף לקידוש אצל אמא שלי, ופוחד לאכול חתיכה של הלחם של המוציא. זה קיצון שהוא שגוי מהיסוד שלו, שוב אנחנו מדברים פה על ההתחלה של הדרך שלי בתהליך הזה, ומה שאני עברתי, קיצון שהוא שגוי, קיצון שהוא לא רלוונטי לשום תהליך של אף בן אדם, בין אם אוכלוסייה כללית, בין אם מישהו ששוקל 130, למישהו ששוקל 70, לבין עם ספורטאי. אני יכול להגיד שאולי ספורטאי בפיתוח גוף ספציפית, קרוב לתחרות שלו, כן נצטרך להיות קצת קיצוני, כי בסוף זה ספורט, וספורט ברמה גבוהה, יש איזשהו קיצון מסוים, אבל זה לא יכול להיות שגרה ודרך חיים בשום צורה. סיפרת לי קודם שאתה מאמן היום וזה, אז ספר קצת מה אתה עושה היום. אז היום יש לי חדר כושר משלי בקיבוץ מעברות, איפה שאני גר, עם ציוד איכותי, מוטות איכותיים, תחרותיים, פלטות תחרותיות, ואני משתדל שכל הציוד יהיה כמה שיותר איכותי
וטוב בשביל שהאימון יהיה כמה שיותר נעים, נוח ואיכותי לאוכלוסייה כמה שיותר רחבה, ממתאמנים כלליים נקרא לזה, ועד מתאמנים תחרותיים. בתוך החדר כושר אני עובד, כמו שאמרתי, עם אוכלוסיות מגוונות, זה יכול להיות נערים, זה יכול להיות גיל שלישי, זה יכול להיות אנשים שנכללים תחת אוכלוסייה ייחודית, בעיקר אנשים על הרצף כרגע, וביניהם עם ספורטאים. ספורטאים זה יכול להיות כדורסלנים או כדורגלנים שבאים לחזק את הספורט שלהם או את הגוף שלהם בשביל הספורט הייחודי שהם עושים, וזה יכול להיות ספורט שהוא יותר ספציפי לתחום הכוח, לצורך העניין פאוורליפטינג או פיתוח גוף. אני עוד קצת בהתחלה של התחרותיות או של האנשים התחרותיים שעובדים איתי בתחום הפאוורליפטינג או הפיתוח גוף, ואני גם מתמקצע עם זה יחד עם עוד מאמן שהוא יותר ותיק בתחום הזה, ונדבר על זה בהרחבה בהמשך, כדי להיות עוד יותר טוב בזה, וזה מה שאני עושה היום, פחות או יותר. מדהים, ואיך זה עובד? באים אליך, אתה גם הולך אליהם, איך זה מתבצע הדבר הזה? אז יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת זה בעצם לעבוד איתי בחדר הכושר שלי, כמו שאמרתי שיש לי, זה יותר יתאים למי שגר באזור, אפילו אם הוא ייסע טיפה וירצה להגיע להתאמן בחלל אינטימי, משפחתי ומקצועי, אני קורא לזה מסלול היברידי נקרא לזה. למה היברידי? כי אתם מתאמנים גם איתי וגם לא איתי, זאת אומרת יש לנו איזשהו מפגש שאתם מגיעים, לאחר שדיברנו בזום או במפגש פרונטלי אחד על אחד, זה לא משנה, וניתחתי את המצב הנוכחי שלכם, יש לנו איזושהי דרך פעולה בשביל להגיע למטרות שהצבנו, בין אם זה מטרות קרובות ומטרה רחוקה בהמשך. אז מרכיבים, או אני מרכיב יותר נכון, איזושהי תוכנית אימון, יכול להיות גם איזשהו ליווי תזונתי שיתמוך בתוכנית ובמטרה שלנו, ויוצאים לדרך. היוצאים לדרך הזה, זה בעצם יש לנו מפגש פרונטלי אחד בחדר הכושר שלי, שבו אנחנו עובדים על הטכניקה, על איך להתאמן, מה זה אומר בעצם איך להתאמן, כמה להתאמץ בתוך הסטים, מה זה סט, מה זה חזרות אם לבן אדם אין ניסיון, ולאחר מכן בעצם אחרי המפגש הזה שיכול לערוך כשעה וחצי, שעתיים, אתם יוצאים לדרך לבד, כוונה של לבד שיש לכם מנוי לחדר הכושר שלי, אתם יכולים להתאמן בו מתי שאתם רוצים ואיך שאתם רוצים, בלי קשר אם אני נמצא בו או לא. היתרון של ההיברידי הזה, ומה שאני מאוד אוהב, זה בעצם המשפחתיות והקהילתיות שיש שם, זאת אומרת, גם אני יכול להיות שם בשעה מסוימת כמאמן, ואתם תגיעו ואני אוכל לצפות בכם, להיות איתכם, לעזור לכם, לשפר את הטכניקה שלכם, תוך כדי סוג של אימון אישי לא אישי נקרא לזה, כי אני לא אחד על אחד איתכם, אבל אני שם ונוכח. בחלק מהפעמים אתם יכולים לעשות אימון איתי ביחד לצורך העניין, גם אם התוכניות אימון הן שונות, אנחנו עובדים ביחד ממש כמתאמנים שווים. יוצא לך הרבה שאתה בא ושומר על מישהו בבנץ' או... המון, אם זה שאני שומר מאחורה פיזית, לאם זה שאני שומר מהצד, כי יש גם ספוטרים שהבאתי במיוחד בטיחותיים לכלוב, כדי שאנשים יוכלו לעבוד ולהרגיש בטוחים גם אם אני לא שם. כמובן שההמלצה תמיד זה שיהיה ספוטר ולא להיות לבד. והדבר השלישי שאני אוהב זה הקהילתיות שנוצרת לאט לאט, בעצם לאט לאט אני גורם ליותר מתאמנים שלי להתאמן אחד עם השני, להיות ביחד, להרגיש בטוחים אחד עם השני, וזה יכול להיות מצב שאנחנו עכשיו 8-10 חבר'ה ביחד בחדר כושר, וכולם מתאמנים, כולם עוזרים אחד לשני, שמים מוזיקה והכל באווירה טובה וכיפית, וזה גורם בסוף של דבר להתמדה, שזה הרבה יותר כיף, הרבה יותר מעניין, משפחתי וחברי, מבלי להוריד מהמקצועיות וההתאמה האישית לכל אחד בדרך, כמו באימון קבוצתי שכולם עושים אותו דבר לצורך העניין. מדהים. אני זוכר, שוב, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו היינו בתהליך הזה און ואוף כבר כמה וכמה שנים, בעשרות שנים האחרונות שאנחנו באמת מכירים כבר מאז שאנחנו ילדים. אני זוכר בהתחלה שכל אחד היה בחדר כושר התאמן, אם זה לפני צבא או בצבא, או אפילו ספורט בבית ספר ברמה כזו או אחרת, כולם שמעו מה זה מתח ומגבילים, ומה זה שכיבות צמיחה וחזה וגב וידיים וכתפיים, כל אחד בענייניו וכמה שהוא נכנס לתחום הזה, אבל מי שכן רצה לבוא ולהתמיד, אז כן הגיע לחדר כושר, כן עשה כמה תרגילים, כן חושב שהוא יודע איך להתאמן, איך לעשות את זה נכון, וגם אני, בואו נחזור, לא יודע, עשור אחורה, שהיינו הולכים ביחד לספייס ומתאמנים שם, וכן הייתי עובד איתך ומסתכל עליך ועושה גם, לבין אימונים שאתה לא היית מגיע, או עברת דירה או משהו כזה, והתאמנתי לבד, וחשבתי שאני יודע איך עושים את זה, או כמה חזרות, או כשל או לא כשל, או כמה סטים, דברים שלא ידעתי בכלל, ואני שם את הדברים על השולחן עכשיו, אני כרגע נמצא גם איתך עכשיו בעצם בליווי,
שאתה גם מלמד אותי כל פעם מחדש משהו שונה, אתה לומד בעצמך ומלמד בצורה הרבה יותר מקצועית את כל הדברים ואת העקרונות הקטנים האלה, ובתור מתאמן, זה גם מתאמן וגם מתחיל לשמור על תזונה כמו שצריך. אני בזכותך השאלתי קרוב ל-10 קילו או משהו בסגנון הזה, עם החגים זה קצת נעצר, אנחנו בדיוק לקראת סוף החגים, ומקווה לרדת 10 ולרדת 100 בקרוב, ולהמשיך את הדרך הזאת, כי אתה הכנסת לי לראש שזה מיינדסט, זה לא, עשינו תהליך, סיימנו, נגמר, זה לא משהו כזה, זה אורח חיים, ויש לפעמים חתונות, ויש שירים מיוחדים, ויש לך מולדת, סבבה, תחגוג, תהנה, תאכל, תתפרע, יש חג, תאכל, אבל שבוע אחרי, או יום אחרי, או תחזור לשגרה הזאת, תתאמן כמו שצריך, תעבוד כמו שצריך. אני שוב, און ואוף כל כך הרבה שנים בדבר הזה, והתאמנתי בצורה רצינית כזו או אחרת, אבל לא ידעתי מה אני עושה. והיום איתך הכל באמת במחשב, מסודר, עם טבלה, אני יודע כמה סטים אני עושה, כמה חזרות, כמה זמן מנוחה. אם משהו שאני לא יודע, אני שולח לך סרטון, או שאתה שולח לי, בין אם זה אתה עושה רגע ומראה לי איך עושים את זה נכון, או שולח לי יוטיוב אם אין לך עכשיו את הפניה לדבר הזה, של תראה ושים לב לדגשים, ודברים שהם באמת, לא צריך עכשיו אימון אישי אחד על אחד שתהיה איתי ולידי, בשביל שתקח חלק באימון שלי. גם אם סיימתי את האימון הזה, אז שואל אותך את השאלות, באימון הבא אני בא עם ידע גדול יותר, ולא יודע, אני אומר לך, תקשיב, יש לי תרגיל שאני לא מסתדר איתו, אני גבוה ולא נוח לי ועמוד וככה ופה ושם, ואתה או מוצא לי תרגיל אחר, או אומר לי, תעזוב את הדמבלים, כך מות, דברים קטנים של באמת זה לא ברמה האישית, אבל זה ברמה הכי אישית שיש, כי אתה יודע כל אחד את הבעיות שלו ולתת את הפתרונות האלה, וזה מדהים בעיניי. אני חושב שאנשים שומעים כזה היברידי, אני כן נמצא, לא נמצא, אז לא מבינים כמה אתה כן נמצא בדבר הזה, כמה אתה חלק מהתהליך הזה, אתה עוקב אחריי ברמה, אני נשקל כל יום, ואתה רואה את הממוצעים שלי, אתה רואה כמה אני יורד כל שבוע ושבוע, אתה בוחר לי כמה קלוריות לאכול, התחלנו עוד קצת לדבר על זה, אני אשמח שגם ניכנס לזה עוד אם תרצה, אני אוכל הכל, אני לפעמים מגיע לרמה שיש לי, לא יודע, 500 קלוריות בערב, אנשים אומרים מה זה, 500 קלוריות, דבר, הוא נכנס לערבה, הוא מריף את עצמו, אני אוכל במבות ושוקולדים ומה שבא לי ליד, ולפעמים אפילו נשאר לי זה, ובכוח, כביכול, אני מכניס לעצמי עוד איזה קינדר, עוד איזה שטות, אני כן שם לב שאני צריך לאכול יותר חלבונים, כי אני גם מתאמן יותר, אתה מאוד מסדר את זה, כמה חלבון, כמה שומן, כמה פחמימה אני צריך לאכול, וזה באמת כיף שיש לך מגוון ואתה אוכל כל מה שבא לך. יש לך כן קו מנחה, משהו שהוא גבולתי, שאסור לך לעבור אותו, כי אם אתה תעבור אותו, אתה לא באמת תגיע לתוצאות שאתה רוצה, אבל בסופו של דבר, אני אישית רואה שאני משתפר בדבר הזה, בתהליך הזה, גם בירידה במשקל, גם אני מתחזק. אנשים אומרים לי, לא רק שרזית, אתה ממש נראה טוב, אתה מתחזק, אתה מתחתב, זה מילה אני מאז הקורונה נכנסתי ללופ, פתחתי את העסק הזה, ועוד לפני האולפן, קניתי מצלמה וציוד, אמרתי עכשיו אני נכנס בכל הכוח לעסק, שמתי 10,000 שקלים על ציוד, אמרתי יאללה, אני הולך לדבר הזה, וסגרו לי את השערים ונהיה סגרים וקורונות, ואף אחד לא רצה לא תוכן ולא לדבר על זה, כולם פחדו לצאת מהבית, אני נכנסתי לסטרס, כמו כל בעל עסק שסוגרים עליו את השערים, במיוחד מישהו שעכשיו סיים את כל התקציב שלו על ציוד, ועל אני בא לטרוף את העולם הזה, ופשוט נעלו אותי. אז דבר ראשון, והנחמה הראשונה שלי הייתה אוכל, הייתי קונה חומוס למטה, ומפרק שוקולדים, ומחפש מה אומרים בחדשות, בשביל להבין מתי יוצאים מהדבר הזה. אני קורא לזה שמאז המניות שלי ירדו, עליתי במשקל, נהייתי ישובני ורק על המחשב, ומהמיטה למחשב, ומהמחשב על טיול עם הכלב, אבל זה לא החיים שרציתי, זה לא הרמה שרציתי לשדר, לראות איך שרציתי לראות, לשדר, אם זה לבנות ואם זה למשפחה, אתה יודע, אתה רוצה לראות טוב, להיות עם ביטחון עצמי, לבוא ולדבר עם בן אדם, הוא מסתכל עליך כמכלול, לא רק שומע את התוכן ואת האיכות שאתה מביא, אלא גם מסתכל עליך. סוף דבר בן אדם שנראה... אפילו הרושם הראשוני הוא בחוץ, לצערנו או לשמחתנו לפעמים, אבל זה הרושם הראשוני, וזה מהש, זה המצב. גם אם זה עולם הדייטים, וגם עם העולם העסקי, אם אני בא עם מצלמה וזה, אנשים יסתכלו עליה אחרת, אם אני בא קצת חטוב יותר, נראה יותר טוב, זקוף, במקום השפוף הזה, השמנמן שהייתי מרמת הקורונה, ובאמת זה יידרדר משם, כי היה לי קשה לחזור לזה, כי
זכרתי את האורס, חזה עוף, מלפפון והסודות שהייתי תוקע בכוח, בשביל לא לאכול אוכל ולשתות סודה, אבל לא הצלחתי להתמיד בזה. ועכשיו אני כבר, לא יודע, 3.5 חודשים בדבר הזה, באמת, בתוך החגים, ועוד אני ממשיך להוריד ולהתחזק, ואני מרגיש את זה במשקלים שאני מרים פתאום, ואני מודה לך על זה, זה באמת כאילו, אם זה בידע ובתבונה שהבאת לי איך לעשות את זה נכון, לבין האקט החבר הכי טוב, כאילו בא לי לחבר אותך להגיד וואלה, תודה רבה שאתה מתחבק אחר כך. נותן לי ולוקח חלק בדבר הזה, וזה למה רציתי שתבוא לפה, שנדבר על זה, ולתת גם את העדות שלי, נקרא לזה ככה, כי אני מקור ראשון לדבר הזה, אני באמת עובר תהליך, והבת זוג שלי עובר תהליך, ואני רואה הרבה אנשים סביבנו שעוברים את אותו תהליך, ואוכלים המבורגר, ואוכלים במבות, ואוכלים שוקולד, והכל בסדר, כי אנחנו יודעים כמה אנחנו יכולים לאכול, ולא צריך להיות קיצוניים, זה דרך ותהליך שצריך להתמיד, וזה לאורך זמן, והמיינדסט צריך להשתנות לשם. מצד שני, יש את האפשרויות ויש את המגוון, ורציתי לדבר איתך גם קצת על זה, על מה הערך המוסף שאתה נותן לאנשים שעוברים איתך תהליך וליווי, מה העקרונות שלך בדבר הזה, אם זה באימונים ואם זה בתזונה, ספר לי קצת על זה. אז קודם כל יש פה כמה נקודות מכל מה שאמרת שאפשר לגעת בהם. אני רוצה קודם כל להגיד שאתה עובד איתי בדרך השנייה, שלא הצגתי קודם בעצם שזה אונליין מלא, אתה לא מתאמן אצלי בחדר הכושר מפאת המרחק, אבל כן יש לנו תקשורת מלאה בוואטסאפ, וההשתדלות גם שהמענה יהיה כמה שיותר אישי ומהיר. זאת אומרת, אתה יכול להיות בחדר הכושר, לבצע סט, לשלוח לי את הסרטון שלו, ובאותו רגע אם אני פנוי ומשתדל להיות פנוי, אני עונה, וכבר בסט הבא אתה מנסה לשנות את זה לצורך העניין. כנ"ל מבחינת תזונה, התאוששות, בן אדם, בין אם זה אתה או מישהו אחר, רעב מדי, עייף מדי, מה שזה לא יהיה, אז צריך לעשות התאמות בשביל שזה באמת יתאים לשגרה. נקודה שנייה שאני ארצה לגעת בה, השתמשת במילה חטוב או חיטוב, זה משהו שאני כן רוצה להתעכב עליו רגע, כי יש הבדל מהותי ובריאותי בין חיטוב, שזה בעצם לשנות את הרכב הגוף שלי, להוריד במסת השומן, להוריד באחוז השומן, תוך כדי שמירה או עלייה במסת השריר שלנו בעצם, שזה בין הרקמות, אם לא הרקמה הכי חשובה בגוף האדם, שגם אם אני רק שימרתי על מסת השריר שלי והורדתי את השומן, את מסת השומן, בעצם אחוז השומן שלי נהיה קטן יותר ואחוז השריר נהיה גדול יותר, תוך כדי שאפשר לשפר את התפקוד של השריר ולהתחזק. בדרך כלל גם, בעיקר במתאמנים מתחילים, מסת השריר תעלה. בשביל לבצע חיטוב ולא סתם ירידה במשקל, הרבה אנשים עושים דיאטות קיצוניות ולא עוקבים אחרי חלבון, לא עושים אימוני כוח, פשוט יורדים במשקל. אז סבבה, ירדתם במשקל, ירדתם 10 קילוגרם, מתוך ה10 קילוגרם האלה אולי איבדתם 2-3 קילו של רקמת שריר שהיא סופר חשובה לתפקוד שלנו, בין אם עכשיו לבין אם לגיל 80 בהמשך. ומה הלאה? מה עכשיו? אתם מצליחים לשמר, אתם משמינים, ובעצם כשאתם משמינים אתם עולים רק בשומן כי אתם לא מתאמנים והשריר לא עולה, מה קורה בהמשך? לבין תהליך נכון, הדרגתי, איטי, שבו אנחנו משלבים אימוני כוח, משלמים תזונה שתומכת באימוני הכוח, בין אם זה הרבה חלבון, לספור קלוריות וכל הדברים שאפשר לגעת בהם בהרחבה, בין אם היום או בהמשך, שבסוף של דבר התוצאה זה שאני ארד את אותם 10 קילוגרמים, אבל מה10 קילוגרמים שירדתי, כנראה שירדתי לצורך העניין, זה לא בהכרח מדויק, אבל ירדתי 12 קילוגרם של שומן ועליתי 2 קילו שריר. אז במספר אני ירדתי את אותו קילו, אבל יש לי יותר שריר, אני יותר חזק, יותר בריא, יותר תפקודי. אני עכשיו יכול להתחיל לעלות במשקל ולא לרדת כי סיימתי לרדת, ולעשות את זה גם בדרך נכונה ולעלות בשריר. ובסוף של דבר בן אדם ששוקל היום 80, יכול עוד 3 שנים לשקול את אותו 80 קילו בדיוק, אבל לראות אחרת לגמרי, להרגיש אחרת לגמרי, להיות בריא הרבה יותר, וזה נקודות סופר חשובות בעיניי, וזה מה שמנחה אותי היום. אני לצורך העניין לפני היום לקוח, הגיל לי עוד 3 חודשים אני מתחתן, אני חייב א' ב' ג', זה לא סוג הדברים שאני עושה, אני לא עובד עם לקוחות כאלה, לא בגלל הלקוח, אלא בגלל השיטת עבודה. אם מישהו רוצה לרדת 20 קילו ב3-4 חודשים, לא אצלי. הכל צריך להיות הדרגתי, מתון ולא קיצוני. דיברת גם על זה שאם זה לאכול המבורגר או חגים, שכרגע התהליך קצת נעצר, שמבחינתי התהליך לא נעצר, אנחנו פשוט בתוך שגרה של חגים, אין לך איזה דדליין שאתה צריך עוד X זמן לעלות לבמה, לתחרות, אבל התהליך לא נעצר, התהליך ממשיך, גם בתוך החגים אני בטוח שאתה יותר שקול, יודע מה אתה עושה, יודע מה לבחור, שוב גם אם לא ירדת במשקל, ואפילו אם עלית 2 קילו בחגים, זה לא מעניין אותי לצורך העניין, אנחנו מסגלים פה איזשהו מעגל של דרך חיים,
שהבן אדם יודע שהוא צריך להיות פעיל, יודע שהוא צריך לבצע אימוני כוח, לפעמים אני גם מכניס לאנשים עניין של צעדים או פעילות אירובית כזו או אחרת בשביל הבריאות, או בשביל לזרז תהליך כזה או אחר. ספר קצת על הצעדים, מה הצעדים נותנים לי, מי שלא מכיר את הדרך הזאת, אני גם, כאילו, אמרת לי צעדים בפעם הראשונה, לא סופר, אני לא הולך עם שעון חכם או משהו כזה, לאחרונה הורדתי פעם ראשונה כזה, מה צעדים כזה, שכן ייתן לי זה לא מדויק, אבל... קנה מידה מסוים, זה בסדר. קנה מידה מסוים, מדויק לעצמו, שאני ידע זה, ובאמת, החיים שלי די יושבניים, לפעמים אני עורך רוב היום מול המחשב, קם למטבח, קם לשם, מסתובב עם הכלב, אני מגיע ל-2,000, 3, אולי 4 בימים טובים, ביום ישבני כזה, אבל יש לי ימים שפתאום אני יוצא לטיול, הולך מסתובב, וזה פתאום אני רואה משהו בין 8 ל-10, אז ספר לי מה ההבדלים בין היום הזה לבין היום הזה, מה זה נותן לי? ההבדל הוא בין אם אדם פעיל או לא פעיל, או עושה צעדים או לא עושה צעדים לצורך העניין, לאו דווקא בין יום א' ליום ב', אלא בממוצע הכולל שלו כבן אדם ישבני או בן אדם שפעיל. אני אתחיל מהדברים החשובים בעיניי, קודם כל זה ההטבות הבריאותיות שיש בצעדים, לצורך העניין הרבה פעמים אנשים עושים אירובי או צעדים בשביל השריפת קלוריות, זה לא מעניין, בסדר? אולי מעניין בקצה בסוף, אבל יש המון הטבות בריאותיות לצעדים, בין אם זה יכול להיות פחות דיכאוני, להפוך להיות אדם יותר פעיל גם בדברים אחרים, זאת אומרת זה שאני מפעיל את הגוף שלי, יש יותר זרימת דם, ואני עצמי יותר אקטיבי, אז יותר קל לי לעשות דברים אחרים, בין אם זה בבית פתאום, אני יותר פעיל, אני עושה את הכלים יותר מהר, יותר קל לי לשטוף את הבית, יותר קל לי לקחת את הכלבים לטיול יותר ארוך, אני בכללי מרגיש יותר חי בגוף, מרגישים את זה פיזית. השני זה, יש עניין של הרגל מסגל הרגל, מה זאת אומרת? בן אדם שעושה הרגל, ניקח הרגל רע אפילו, בן אדם שמעשן, לרוב יסגל עוד הרגלים שליליים עם זה של לא להיות פעיל או לא לשמור תזונה, יש איזה מין גלגל של הרגלים שבאים אחד אחרי השני, ולעומת הצד השני שלשם אני מכוון שזה הרגל טוב שמסגל עוד הרגל טוב. לצורך העניין מי שמתחיל איתי תהליך, אם מישהו רוצה רק תהליך תזונתי, אני מפנה לתזונאי, כי אני לא בהתמקצעות של תזונאי. המאסט הוא האימוני כוח איתי, ואחרי זה אפשר לגעת בשאר הדברים. אז ברגע שבן אדם מסגל לעצמו את האימוני כוח, עושה 2 אימונים בשבוע לצורך העניין בתור התחלה, אז עם הזמן ולאו דווקא מההתחלה, ואפילו לפעמים ממש לא מההתחלה, אני לפעמים מונע את זה שזה יהיה מההתחלה, נכנס עיגול הרגלים של להוסיף 6 או 8 או 10 אלף צעדים, יש מין מדרגה של צעדים שאני כל פעם מוסיף בהתאם למצב ההתחלתי, זאת אומרת בן אדם שעושה 2,000 צעדים ביום כרגע, אני לא אגיד לו בוא תעשה 10, אני אגיד לו בוא נגיע ל4, אחרי ש4 יהפוך להיות הרגל שלו בוא נעשה 6, ולאט לאט נעלה, ולמה המספרים האלה ספציפית, 6 או 8 או 10, פשוט ממחקרים אנחנו רואים שיש יחס של מינון תגובה מסוים, זאת אומרת, כשאנחנו, אצל נשים, באזור ה-8,000 צעדים, יש את הכי קצת שאני יכול לתת מעצמי, שזה 8,000 צעדים, ולקבל הכי הרבה הטבות בריאותיות, זאת אומרת, אם אישה תצעד 10 או 12, היא תקבל עוד, אבל זה להשקיע הרבה משאבים ממני, בשביל לקבל עוד קצת, אצל גברים זה באזור ה-10,000, אז בסופו של דבר אנחנו רוצים כן להשקיע הכי קצת משאבים מעצמנו, אם זה באימוני כוח, אם זה בצעדים וכאלה, אבל לקבל את הכי הרבה הטבות בריאותיות, בין אם זה בנראות, בין אם זה בהרגשה, בין אם זה במניעת מחלות כאלה או אחרות לשלבים מסוימים, וכמובן להישאר תפקודים ופונקציונליים עד 120 פלוס פלוס. אם בתחילת דרכי התאמנתי / אימנתי ומיתגתי את עצמי נטו בבואו תשיגו את גוף חלומתכם, או הקיץ הגיע, הזמן לחיטוב, כל הדברים האלה, אז היום אין לי בעיה להכניס את זה כתת שורה, זאת אומרת, אני יודע שמישהו רוצה בקיץ להיות חטוב יותר, אז התהליך יהיה שבחורף אנחנו נעלה קצת במשקל, ובקיץ קצת נוריד, וכל הדברים האלה, אבל בסופו של דבר המטרה היא לקחת בן אדם שיהיה בריא יותר, חזק יותר, תפקודי יותר, שהוא יגיע לגיל 80, 90, 100 ויוכל לשחק עם הנכדים שלו, וזה המטרה בסוף. פשוט להרגיש יותר טוב. כן. אני גם, כשנכנסתי לתהליך הזה, לא היה לי איזה מטרת מיין שעליה אני צועד, איזה קוביות או ריבועים או שרירי, אין לי איזה תמונת סוף לדבר הזה. רואה את הדבר הזה כמסע, כמיינדסט ששונה, כאורח חיים שישאר. אני מקווה, כן, קשה להגיד את זה עכשיו, שאני לא יודע, ברצון שזה תחילת התהליך, אני רואה את זה לשנים קדימה.
זה כבר שגרת חיים יהפוך להיות, אם זה לא הפך להיות, זה לא תהליך. המטרה שלי היא באמת לא היה לספור את הקלוריות או לספור את כמה קילו אני. המספר הזה, אני יודע, אני בן אדם גדול, אני תמיד הייתי מעל 100 קילו, כי אני גבוה ואני רחב ואני גנים טובים של אבא. המטרה היא להרגיש טוב, היא לעלות את 3 קומות במדרגות, ווואלה, לא לדפוק עכשיו כאילו רצתי מרתון, זה לעשות את הסיבוב לכלב, סבבה לי, וזה להרים איזה משהו כבד, כי לא יודע, חזרתי מקניות, וסבבה, זה להרגיש קצת יותר טוב, להרגיש יותר בריא, כמו שאמרת, וזה דברים מאוד מאוד חשובים, שאנשים נכנסים לאיזה דיאטת כסח, ובא לי לרדת עכשיו, כי הקילוגרמים, המספר הזה לא עגול במשקל, לא יודע, לי זה לא זה יכול להיות אחלה מטרה, אבל צריך להבין ומה אז, מה קורה אז ירדת או ירדת, לא יודע, 5 קילו, מה עכשיו? רוב האנשים הם במין יו-יו של עלייה ירידה, זה כאילו רואים את זה מחקרית, רואים את זה, רוב האנשים שעושים תהליך של דיאטה לא מצליחים לשמר את המשקל, והם עולים. למה? כי הם לא סיגלו לעצמם הרגלים, הם עשו דיאטת כסח כזו או אחרת, לא חשוב של שמות, כי כל שבוע יוצא שם חדש של דיאטה כזו או אחרת, ויורדים מדהים ב4 חודשים, חצי שנה, שנה, 50 קילו, בסדר? ואז הם לא יכולים לשמור את הקיצון של אותה דיאטה של אני אוכל רק ירקות, שותה רק מים, אוכל רק ביצים, whatever. זה מה שקרה לי, זה מה שאני הרגשתי. אי אפשר לשמור את זה for life, לא משנה מי אתה ומה אתה. ואז אתה חוזר להרגלים הישנים, כי לא סיגלת הרגלים חדשים. בין אם יותר קיצוני לפעמים אפילו, גם אתה יכול לחזור ולאכול יותר ממה שאכלת לפני, ולחיות אורח חיים פחות טוב ממה שהיית, עוד לפני הדיאטה הראשונה, לבין אם אתה חוזר לאורח חיים קצת יותר טוב, אבל שוב לא מושלם, אתה פשוט תשמין בחזרה לאותו משקל, והרבה פעמים גם יותר מהמשקל שהיית, גם את זה רואים בספרות, שהדבר הכי טוב בין אם אתה עושה דיאטה מסוג X, לבין אם נכנסו הזריקות היום, שגם עליהם רואים במחקרים, שבסופו של דבר הדבר שעובד הכי טוב, לא רגעית אלא for life, זה שבתוך כל טיפול כזה או אחר, בין שוב התנהגותי או תרופתי, אז חייבים לסגל את ההרגלים שלנו. ההרגלים שלנו זה להיות פעילים, זה לבצע אימוני כוח, זה לסדר את התזונה שלנו, שאחוז החלבון יהיה יחסית גבוה, כמובן יש את הוויטמינים, מינרלים, סיבים תזונתיים שצריך להכניס בתוך התזונה, ולא סתם רק לספור קלוריות, הקלוריות הן מדד לכמה אנרגיה הכנסתי לגוף שלי, לעומת כמה אנרגיה אני מוציא, וזה דרך שלנו למדוד, לאמוד בעצם את הגירעון הקלורי שלנו, בשביל שכן נראה ירידה במשקל שהיא לא מהירה מדי, או שהיא קורית באופן כללי. וזהו, כאילו הרבה אנשים פוחדים מהמעקב של האוכל, מהספירת קלוריות, או פוחדים מלעלות על המשקל ולשקול את עצמם כל יום. אז קודם כל תרשו לי להרגיע אתכם, גם מחקרית רואים שזה לא מפתח בעיות דימוי או בעיות אכילה או כאלה, כי זה לא סתם לשקול את עצמכם, וזה לא סתם לספור קלוריות בלי שום מושג ולהיות קלולס. בתוך התהליך אני מאוד מאמין ללמד את הבן אדם שמולי למה הוא עושה את הדברים. אז אנחנו נשקלים כל בוקר, לא כי יש שינוי כל בוקר ואנחנו צריכים לעקוב, אלא כי אנחנו לא משקולת, אנחנו גוף חי ודינמי. המשקל שלנו יכול לזוז, ויש רעש מה שנקרא במחקר, והמשקל שלנו יכול להיראות שונה, אפילו תעשו ניסוי, תשקלו בבוקר, בצהריים ובערב, יכול להיות 2 קילו הבדל במשקל הגוף שלכם. נכון. אז אנחנו משתדלים למנוע את הרעש הזה, זאת אומרת, אנחנו משקלים כל יום, בסיטואציה הכי דומה שיכולה להיות. קמתי בבוקר, עשיתי את העניינים שלי, בין אם זה פיפי, צחצוח שיניים עניינים, ועולה בתחתונים, על אותו משקל, באותו נקודה בבית, בשביל למנוע רעש, אפילו כאילו רצפה קצת עקומה באזור שונה, זה יכול לשנות את המשקל על שטיח, לא על שטיח, אז הכל כמה שיותר דומה, ורושמים את המשקל. בסוף, גם כשמנענו כמה שיותר רעשים של רצפה שונה, של שעה שונה, של ביגוד שונה, דאגנו שכל זה יהיה אותו דבר, עדיין יכול להיות שינוי, כי שוב אנחנו לא משקולת, הגוף שלנו הוא דינמי, אם זה בממשקי נוזלים, אם זה בתחולת קיבה, תחולת מעי, עוד הרבה דברים שאולי אנחנו אפילו לא מודעים לחלקם. אז בסופו של דבר יש לי שבוע שלם של שקילות, אני מבצע ממוצע, הממוצע הזה גורם לי לקחת איזשהו משקל נקודתי, שהוא המשקל האמיתי שלי, אותו ממוצע של אותו שבוע, זה המשקל שאני באמת כנראה שוקל בהסתברות גבוהה יותר. אני עושה את אותו דבר שבוע נוסף, ואז זה בעצם 2 נקודות שאני משווה ביניהם, שבוע ראשון מול שבוע שני. אם אין ירידה, או שהבן אדם לא עשה מה שצריך לעשות, זאת אומרת קצת זייף במעקב של הנתונים שלו, או משהו כזה, או שכן, לפעמים אפשר להמתין עוד שבוע, שבועיים זה לא חייב להיות כזה מהיר, אבל או שכן צריך קצת להוסיף פעילות או להוריד קלוריות, בשביל שכן ייווצר גירעון גדול יותר ונרד. והשני זה הנקודה של הספירת קלוריות ושל האוכל שאני אוכל. אני לא סופר קלוריות כי
אני מפחד לאכול יותר, או כי חלילה אני לא יכול לאכול משהו שיש בו הרבה קלוריות, ואני אראה שיש בשוקולד, שאני רוצה לאכול עכשיו 150 קלוריות, אז אני לא אוכל אותו. אני סופר קלוריות בשביל להיות בשליטה, בשביל לדעת שוואלה יש לי עוד 400 קלוריות, ובא לי עכשיו לאכול קינדר קארץ, שזה 150 קלוריות, או קפה עם עוגיה, כמו שציינת מקודם, אז אני פאקינג יכול לעשות את זה, ולהכניס את זה בקלוריות שלי, והכל טוב. זה לא מונע את התהליך, זה לא עוצר את התהליך, זה לא מאט את התהליך, ולהפך, זה הופך את התהליך לחלק מהשגרה שלנו, למשהו שאפשר לעשות אותו for life, ופשוט לחיות את זה, להיות בריא ומזן יותר. זה הרבה יותר נגיש, זה הרבה יותר נוח, זה כן לספור ולהיות יותר מדויק כמה שאפשר, שוב, גם שסופרים זה אף פעם לא מדויק, יכול להיות שפספסת פה ופספסת שם, אבל כן, זה לקום בבוקר ולשתות את הקפה שלך עם העוגיה שלך, כמו שאתה רגיל תמיד, וזה לא סוף העולם, אז יכול להיות שהגזמת קצת בארוחת צהריים, אבל בארוחת ערב אתה יודע להוריד את זה. וזה להיות בשליטה, כמו שאמרת, זה לשנות את המיינדסט שלך וואלה, אני יודע מה אני אוכל, אני יודע כמה אני צריך להכניס, ועד סוף היום אני אכניס את הכל. אבל יכול להיות שבצהריים יש אנשים שאוהבים לאכול צהריים גדולים, ויש אנשים שלא יודע, בזוג שלי לא אוהבת לאכול בצהריים הרבה, שאומרת את התקרות כמה שיותר לערב, כי הארוחת ערב שלה יותר חשובה לה, והיא רוצה יותר לאכול בערב ופחות לאכול ארוחה גדולה בצהריים. יותר נוח אחרי העבודה, אחרי הכל וכאלה. אנשים לא רוצים להירדם אחרי הארוחה, לפעמים זה מוריץ את היום ואת האנרגיות, וזה מובן. וכל אחד ואז יש לו, וזה חלק מהגיוון, זה לא רק הגיוון באוכל, זה גיוון בארוחות, וזה גיוון בזמנים, אין פה איזה משהו מדויק, העיקר שסוף יש לנו כללים מנחים מסוימים, שגם הם יכולים להיות גמישים, אבל בסוף של דבר יש פה, זה לא שאני המצאתי את זה, יש דבר שנקרא דיאטה גמישה, בסדר? אז יש לנו איזשהו כללים מנחים שאנחנו צריכים לעמוד בהם, וגם שוב הכללים המנחים האלה גמישים בהתאם לתקופה, שוב חגים, לא חגים, יש לי אירוע בערב של חבר, או whatever, אנחנו בסוף צריכים לחיות, אנחנו פה כדי לחיות וליהנות מהחיים, וצריך לקחת את התהליך הזה של התזונה והאימונים כמשהו שגם נהנה ממנו ויקדם אותנו בשאר מדורי החיים שלנו שנהנה בהם יותר. זה בסוף של דבר המטרה של כל הדבר הזה. זה חשוב מאוד וזה באמת נכון. מקודם סיפרת קצת עליך כמאמן בעצם של אימוני כוח, וזה המאסט שלך, אם רוצים עוד ליווי ותהליכים כאלה ואחרים, אם זה תזונה או היברידי או אונליין, אפשר כל מיני, אבל המאסט זה בעצם מאמן שמאמן כוח. ספר לי קצת על זה, למה דווקא זה, למה דווקא להתמקד בזה? אז קודם כל הסיבה הראשונית והבסיסית זה שזה מה שהכי מושך אותי ומעניין אותי, שאני מגיע היום לעבודה so called, אני נהנה מאוד מהעבודה, אם זה התקשורת עם האנשים, שזה לאו דווקא בהכרח האימוני כוח, אבל אם זה האנשים, אם זה האימונים שמבצעים, אם זה הניתוח של התרגילים, אם זה לבצע את האימונים האלה בעצמי, אני נהנה מהתחום הזה גם כמתאמן וגם כמאמן. זה תחום שאני גם מאוד אוהב לקרוא ולחקור עליו וללמוד עליו עוד ועוד ועוד כל הזמן, כי תמיד יש לאן לשאוף ללמוד ולהשתפר. והצד השני, שעם הלימודים והכניסה שלי לפן המחקרי יותר, אני מבין עם הזמן, או הבנתי עם הזמן, אפשר להגיד גם מבין, אני ממשיך להבין עוד ועוד עם הזמן, כמה זה חשוב האימוני התנגדות, האימוני כוח לבריאות שלנו, התפקוד שלנו להמשך כרזרבה פיזיולוגית שלנו, או פנסיה פיזיולוגית אוהבים לקרוא לזה. זאת אומרת, ככל שאני אהיה פעיל יותר ואתאמן יותר, וכמעט ואין ספורט אחר שיעשה מה שאימוני כוח מסורתיים ומסודרים עושים, שמבחינת עלייה במסת שריר ושמירה על תפקוד השריר, ככל שנעשה את זה יותר ונשמר יותר רזרבה פיזיולוגית כזו או אחרת, אז כשנהיה שוב בוגרים יותר, נהיה עצמאים יותר. אף אחד לא רוצה חלילה להגיע לגיל 60-70, ושהוא יצטרך ש-80-90, לא שנה, שהוא יצטרך שיקלחו אותו. כל אחד רוצה למות מוות מכובד ולהיות עצמאי, ועד הרגע הזה כמובן להיות תפקודי עצמאי וליהנות עם הנכדים שלו, לשחק עם הנכדים שלו. אפילו הורים עם הילדים, להרים את הילד, להרים תינוק, זה לא בהכרח משהו קל לאמא, ואמא שתתאמן, כנראה שזה יבוא לה יותר בקלות ויותר זה בעד למטלות הקטנות של הבית, לצורך העניין. מתאמנת שסיפרה לי שזה היה נראה לי חודשיים או 3 שהתאמנו, 3 חודשים, אחרי 3 חודשים מתחילה התהליך, שהיה לה מאוד קשה לנקות מתחת למיטה בחדר, כי המזרון היה לה מאוד כבד, ועכשיו היא ביד אחת מרמת המזרון, תופסת אותו ויד שנייה יכולה לנקות תוך כדי, בסדר? בדברים הקטנים האלה, יכול להיות שבגוף היא נראית כמעט אותו דבר לצורך העניין אפילו, ולא היה איזה שינוי, אבל התפקוד שלה, רקמת שריר שלה קצת עלתה, והיום יום שלו הרבה יותר קל, פשוט נעים ונוח. ושתיים זה הטבות בריאותיות שבסוף יש מזה חוץ ממה שדיברנו, אם זה הפחתה בכאבים שאנשים מרגישים, אם זה כאבי גב, כאבים כרוניים כאלה או אחרים, בסופו של דבר שאנחנו פעילים, אגב זה לא תמיד משנה איזה פעילות, פשוט יש עוד הטבות נלוות לאימוני כוח, אז כשאנחנו פעילים יותר פחות כואב לנו, יש פחות דיכאונות, חרדות ולחץ,
יש פחות סיכון לחלות במחלות מסוימות, בין אם זה סוכרת, בין אם זה name it, בסדר? כמעט כל מחלה שלא תהיה, אנחנו יכולים למנוע את הסיכון לחלות בה, לא למנוע לגמרי, כי תמיד יש סיכוי, אבל בסוף של דבר לצמצם את הסיכון שנחלה במחלה כזו או אחרת. אז זה מהצד הזה. יש לך עוד איזה סיפור כזה של תהליך שעברת, משהו שזכור לך, תזכור אותו? אני חושב שכל תהליך הוא תהליך שכיף לראות אותו ולצמוח אותו. יש כן תהליך אחד שמאוד היה לי קרוב ללב ולנצח יישאר לי קרוב ללב, ואני מקווה שהתהליך הזה עוד ימשיך בהמשך, כי כרגע הוא פסק קצת, אבל בגדול ילד או נער נושר מסגרת, שאגב שהוא התחיל להתאמן אצלי לא ידעתי שהוא נושר מסגרת, שלא הצליח למצוא משמעות גדולה או להישאר בתוך המסגרות שיש למשרד החינוך הנהדר שלנו להציע, והוא קצת איבד את עצמו, וכשהוא נכנס לאימונים בתור התחלה הוא הצליח למצוא את עצמו, הצליח להיכנס ללופ של שגרה, יש לו משמעות, הוא קם בבוקר או בצהריים, לא משנה, כי האימונים היו גם אחר הצהריים, אבל כשהוא קם יש לו סיבה לקום אליה, הוא קם, הוא יודע שהוא הולך להתאמן, הוא התחיל להתאמן כמו שדיברתי על ההרגלים שמסתגלים אחד אחרי השני, אז הוא יודע שבשביל להשתפר יותר באימון, בין אם זה משיחות שלנו, לבין אם זה שהוא התחיל לחקור לבד אפילו, ולקרוא באינטרנט ולחפש סרטונים ודברים, סוף סוף יש משהו שמעניין אותו, אז הוא התחיל לשמור תזונה יותר ולאכול יותר חלבון, וזה הגיע לרמה שהכנתי אותו ביחד עם המאמן שעובד איתי היום, לתחרות של פאוורליפטינג, הרמת משקלים כבדים, סקווט, בנץ' ודדליפט. הצלחנו להגיע לתחרות, הוא הצליח להשיג בעיניי הישג מאוד מרשים, שזה היה מקום רביעי באותה תחרות עם 12 משתתפים, תחרות ראשונה שלו, הוא היה מאוד קרוב למקום שלישי ושני, שזה אנשים שמתאמנים שנים והם כבר בתחרות שישית ושביעית שלהם, והיה פוטנציאל מאוד גדול, וגם החומר גלם האנושי שלו זה היה משהו שמאוד אהבתי ומאוד ניסיתי להכווין אותו ללכת ולהתמקצע וללמוד את התחום הזה, כדי שיהיה מאמן, ובגדול מאוד רציתי שגם הוא יעבוד איתי כמאמן בהמשך, ואולי זה יקרה, מי יודע, גם אם יגידו. בסופו של דבר זה תהליך שאני אקח איתי תמיד ואזכור אותו תמיד, אבל... הבסיס של התהליך בעצם זה שלא היה לו מסגרות והוא מוצא מסגרת אצלך, דרכך, איתך ביחד, זה כבר כאילו משהו שהוא מטורף, וזה כבר הישג מרשים בפני עצמו, וזה שהוא התמיד ועשה את הדרך הזאת, ובתקווה שימשיך, זה באמת נשמע שיש פוטנציאל רב. דיברנו עליך כמאמן, אבל בוא נדבר עליך קצת כמתאמן. אני יודע שבאמת קצת סיפרת על זה בקטנה, שאתה מתאמן דרך מאמן שמאמן אותך, אז אחד, למה אתה צריך מאמן שיאמן אותך אם אתה כבר יודע, ושתיים, ספר קצת על הדרך שלך בתור מתאמן. אז בתור מתאמן, כמו שאמרתי, אני התחלתי איפשהו בגיל 21 נניח, אחרי הצבא, להתאמן ולהיכנס לעולם הזה, בהתחלה טיפה עצמאית, אחרי זה דרך ידידה שהפנתה אותי למאמן מסוים, באיזשהו תהליך מרחוק, עם פגישה פעם בחודש אצלו, שזה בסדר הסוג של התהליך, עשינו תהליך של חיטוב, אימוני כוח, והתחלתי להכיר יותר תרגילים, להכיר יותר את העניין של תוכניות אימון סלש תזונה, או תוכנית עבודה נקרא לזה, מסודרת יותר והדרגתית יותר נקרא לזה, ועם התהליך שבאו התוצאות והדברים, כמו שאמרתי קודם, גם הפכתי להיות מאמן, אבל כרגע להתמקד במתאמן, היה לזה המון הטבות, בין אם חברתיות, בין אם שלי מול עצמי, בין אם תחושתיות בריאותיות, ונגעתי בזה קצת קודם, אני אגע בזה אולי עכשיו באותה רמה או בהרחבה, על איזה שוב בסופו של דבר גם דארק סייד שדיברנו עליו של הקיצון. אני פחדתי לאכול הרבה דברים, אני פחדתי לחרוג ב-50 קלוריות מהקלוריות שהיה לי, אני פחדתי לאכול גמבה, פחדתי לאכול בקידוש את המוציא והייתי מגיע עם קופסאות שקולות עם אוכל, חברים היו יוצאים למסעדה והייתי נשאר בבית, או שהייתי מאוד אמיץ והולך איתם למסעדה ושותה רק איזה קולה זירו או משהו כזה, כי אסור שום דבר אחר, ושם התחיל התהליך שלי כמתאמן בעצם. עם הזמן הגעתי בסופו של דבר לסוג של, אפשר לקרוא איזה אימון יתר עם טיפת הפרעות אכילה, קצת קשה להגדיר גם מה זה אימון יתר, אבל בסופו של דבר היה לי מאוד קשה להתאושש מהאימונים, בין אם התאמנתי יותר מדי, לבין אם התזונה שלי הייתה דלה מדי, תמיד יש איזשהו משחק בין רמת העצימות של האימונים, רמת הסטרס שאני מפעיל על הגוף,
לרמת ההתאוששות שאני נותן לגוף, המשאבי התאוששות, תזונה, שינה, מנוחה בין האימונים וכו'. אז משהו שם כנראה לא עבד. לא היה לגוף שלי מספיק משאבים להתאושש, וזה הגיע למצב שאני לא מתאושש, שבסופו של דבר זה אי חשק מיני, זה יכול להיות עצבים, זה יכול להיות דיכאוני יותר, זה יכול להיות כאבים, יכול להיות חלש יותר באימונים, במקום, זה לא שאתה לא מתקדם, אתה הולך אחורה באימונים. משם בעצם נחשפתי למאמן שאני עובד איתו היום, היה לי איתו עוד סשן בעבר הרחוק, שבעצם שם נחשפתי פעם ראשונה לאימון מבוסס מדע, למאמן קוראים סיוון, הוא גם מנהל בקבוצה בפייסבוק EVB, שזה Evidence Based, יחד עם עוד אנשים טובים ונפלאים בעיניי, ובעצם כשהוא חשף אותי לאימון מבוסס מדע, זה היה קצת הדרגתי וסוג של שיקום לנפש, זאת אומרת, הבנתי לאט לאט עם התהליך הזה שאפשר לאכול יותר ממה שאכלתי ועדיין להתקדם ולהתקדם אפילו יותר טוב, הבנתי שאפשר לאכול יותר מגוון ויותר דברים, שזה די דומה למה שדיברנו קודם, איך שאני עובד עם הדיאטה הגמישה הזו, שהכל עובד, לא צריך להיות מאוד קיצוני ולא צריך להיות בקצה. עם החשיפה שלי לתחום העולם המדעי, זה היה לקראת השנה השלישית אם אני לא טועה, שנייה השלישית של התואר הראשון שלי בחינוך גופני, אז משם בעצם רציתי ללמוד יותר את התחום המדעי ולהתמקצע בו, וככה הגעתי לתואר השני של פיזיולוגיה של המאמץ, שזה מדעי הספורט. עכשיו היום אני עובד עם אותו מאמן, הוא היום מגדיר את עצמו כמאמן שעובד עם מאמנים ומאמן שעובד עם ספורטאים, הוא לא עובד עם אוכלוסייה כללית או אוכלוסייה ללא ניסיון, אז בעצם הוא גם עוזר לי בתחום הפרקטי שלי כמאמן להתמקצע עוד, תמיד יש לנו להתמקצע וטיפ שלי לא משנה באיזה רמה אתם של כמאמנים תורידו אגו, מתאמנים תורידו אגו ותמיד תקשיבו ותלמדו, כמובן עם עין ביקורתית, כי לא כל אחד שמלמד גם יודע ללמד, ולא צריך לקחת הכל כתורת אמת, אבל תמיד יש לאן להשתפר וללמוד. ומהצד שלי כמתאמן, החלטנו יחד כן לנסות ללכת להתחרות שוב בתחרות פיתוח גוף, לא נגעתי בזה, אבל בסשן הראשון שלי גם ניסיתי כמאמן שמאוד דגל רק בנראות חיצונית, רציתי להתנסות בתחרות פיתוח גוף בשביל לאמן אנשים אל פיתוח גוף ובשביל לשווק מאוד את הצד החיצוני של הדבר הזה, שגם לזה היו השלכות, לא יכול להגיד קשות, אבל השלכות לא חיוביות מהבחינה שהיה לי מאוד קשה לצאת מהתחרות, גם הייתי יחסית קטן ולא מוכן ולא בשל באמת לתחרות, וגם הייתי טבעי לעומת אנשים לא טבעיים, שזה עוד יותר מגדיל את הפערים בין הגודל שלי לאנשים, וכל החזרה ללופ הזה מחדש לקח קצת זמן, פסיכולוגית היה לי קשה לחזור לתוך הגלגל הזה, ועכשיו זה סוג של תיקון שאני עושה איתו. עכשיו למה איתו ולא לבד? כל אחד צריך עין ביקורתית, ואף אחד כמעט לא יכול להיות עין ביקורתית כלפי עצמו. זאת אומרת, היו המון דברים שחשבתי שאני עושה בצורה מושלמת וטובה והכל בסדר, ושהוא הצליח לתת לי נקודות לשיפור. הייתה לי נטייה, ועדיין יש לי נטייה שאני נלחם עליה לפעמים, להכניס הרבה נפח לאימון, זאת אומרת הרבה תרגילים והרבה סטים, שלפעמים לא לצורך, זאת אומרת עם פחות תרגילים ופחות סטים, אני אתקדם אפילו יותר טוב, כי שוב זה עניין של המשאבים שלנו, בין כמה סטרס אני מפעיל על הגוף, לכמה התאוששות יש לי בגוף, וכשאתה מכניס יותר מדי סטים, יותר מדי תרגילים לגוף, שאתה עוד לא בשל לשם, או שאין לך מספיק התאוששות, בסוף אתה לא תתאושש ולא תתקדם. אז כל המינונים הקטנים האלה והתיקונים הקטנים האלה, וכמו שאמרתי, החלטנו ללכת לעוד תחרות פיתוח גוף, בעוד כשנה וחצי פחות או יותר, גם הרבה זמן כדי להביא תוצאה גבוהה יותר, ולא למהר כמו שמיירתי בפעם שעברה, וגם כסוג של תיקון, ההכנה הזאת הולכת להיות, ואני יודע שהיא הולכת להיות הרבה פחות קיצונית, הרבה יותר ידידותית, הרבה יותר נכונה, הרבה יותר הדרגתית, וגם התוצאה תהיה הרבה יותר טובה, בין אם זה יהיה מקום ראשון, שני, שלישי, לבין אם אני לא אהיה מדורג בכלל, הסנטר שלי ואיך שאני אבוא לכל הדבר הזה יהיה הרבה יותר בריא ונכון פסיכולוגית וגופנית. בסופו של דבר. אתה חושב שזה ששמת את האגו בצד והקשבת לו, למדת ממנו יותר, כאילו, באמת החלת את הדבר הזה ואמרת וואלה הוא יודע יותר טוב ממני, הוא רואה מהצד דברים שאני לא רואה על עצמי. זה לא רק על עצמי, זה אפילו על מתאמנים שלי, ויעידו מתאמנים שלי שהיה איזשהו קאט בכל, לא בכל, אבל יותר בתוכניות אימון של המתאמנים המתקדמים שלי, נקרא לזה, שהיה איזה קאט, אמרתי להם, שנייה,
תיקנתי על עצמי, עבדתי 2-3 איתו, אני רואה שזה עובד ועובד יותר טוב, עכשיו תורכם, אני שגיתי, אני טעיתי, אני אמסתי יותר מדי, להוריד רגע את האגו הזה של אני יודע הכל, בואו עכשיו נתחיל לעבוד לפי הדברים שלמדתי וסיגלתי, בואו נראה איך זה עובד עליכם, ממש למידה תוך כדי עם המתאמנים שלי, והכל בשקיפות ופנים על פנים. זה חשוב לא להיות, אני אגו, אני יודע הכל, אני תעשו רק מה שאני אומר, וזה משהו שאני ממש אוהב אצלך, אתה גם באמת קורא מחקרים וכל הזמן לומד ומנסה לייעל את הדבר הזה, של אם זה אימונים ואם זה אוכל ותזונה, ולתת על כל מי שיש תחתיך המון, כאילו אנשים פה מהצד לא יודעים, אבל אתה באמת בעל חדר כושר של עצמך, הרבה מתאמנים שם, הרבה אנשים עוברים גם ליוויים של תזונה וגם אימונים של אימונים ותוכנית אימונים מסודרת, ואם צריך לשנות דברים אתה משנה דברים, והרבה אנשים לומדים איך לעשות את הדבר הזה דרכך, וזה חשוב מאוד שכל הזמן אתה מתעדכן בעצם, זה כמו עדכון תוכנה לפלאפון, נכון. לתעדכן, להבין מהמחקרים שכל פעם יש משהו חדש שאתה עוקב וחוקר בעצמך גם ויודע, מנסה על עצמך קודם ואז מעביר לשאר איך לעשות את זה נכון, ואם לאכול או לא לאכול, ואיך וכמה, ואני ממש אוהב את זה אצלך. אני חושב בכללי שזה חשוב גם להתמקצעות שלנו כמאמנים, גם נגעתי מקודם המתאמן שלי שהתחרה בתחרות פיתוח גוף, שעבדתי איתו, אז הכנתי אותו ביחד עם סיוון שאני עובד איתו היום. לצורך העניין, אני ידעתי שאני יודע את הכללים המנחים ויודע מחקרית מה זה אומר, אבל מעולם לא הכנתי אף אחד לתחרות של פאוורליפטינג, אני לא בקיא בכללים, לא בקיא בדקדוקים הקטנים של כל הדברים, וגם שם הייתה החלטה להוריד את האגו במרכאות, שוב אין שום אגו, ונניח להוריד את האגו, ואמרתי לאותו מתאמן, אתה כרגע חצי שנה, אנחנו נעבוד ביחד עם סיוון, אתה לא תשלם כפול, אתה לא צריך לשלם לי ולא, אתה תשלם רק לסיוון, סיוון ינחה אותנו מרחוק, אותי ואותך ביחד, איך להתקדם, איך להתכונן לכל הדבר הזה, אתה תרוויח אותו כמאמן נוסף, ואני איתך מאמן מקרוב, ואני ארוויח את הדבר הכי טוב שאפשר להרוויח, שזה פאקינג ללמוד עוד ולהתמקצע יותר. זה דבר שאני אמליץ לכל מאמן בתחילת דרכו, או לא בתחילת דרכו, כי אני לא רואה את עצמי בתחילת דרכי, אבל תמיד אפשר שוב ללמוד ולהתקדם בדבר הזה. מדהים, מהמם. דיברנו קצת על העבר שלך, על ההווה, קצת על העתיד, אבל בוא נרחיב על העתיד, אפילו ברמה העסקית, איך אתה רוצה לפתח את הדבר הזה? אז בעתיד בוא נעשה את זה רמה אישית ועסקית, אז העתיד הקרוב, שזה 1.5 שנה קדימה ברמה אישית, אני רוצה, כמו שאמרתי, לעשות תיקון עם התחרות פיתוח גוף, לעשות את זה בצורה טובה יותר, כמובן כמה שפחות קיצוני ועם תוצאה כמה שיותר טובה, ובריאה לטווח הרחוק, ובסופו של דבר שוב המטרה של האימונים זה שנהיה בריאים יותר בגיל הכי בוגר שנצליח להגיע אליו. בתחום העסקי יש לי את החדר כושר שלי, את החלל שלי שהוא באזור ה-100 מטרים מרובע. קודם כל הייתי מאוד רוצה חלל יותר גדול כדי לתת מענה ליותר מכשירים, יותר מתאמנים, יותר גיוון ויותר רצונות של מתאמנים. וואלה, יש לי מתאמנת שרוצה מכשיר לאיפטרסט, שאין לי היום, אנחנו עובדים עם אותות חופשיים, אבל בא למכונה. אם יש לי מקום, אני אביא לה את המכונה, אני רוצה שכל אחד ירגיש שהחדר כושר שלי הוא גם שלו, ויש לו מה שהוא רוצה בדיוק. אז בשביל זה צריך גם יותר חלל. והשני, אני כן הייתי רוצה להגיע למצב שיש מאמנים שעובדים איתי, אני אקרא לזה אפילו לא תחתיי, שצריכים להיות באותו ויז'ן, באותו ראש, והסיבה לזה זה בשביל לגעת ביותר אנשים. בסופו של דבר אני בן אדם אחד, בשביל לעבוד בצורה איכותית עם אנשים, עם לקוחות, עם מתאמנים, יש לי איזו מגבלה מסוימת, אני עדיין לא יודע כמה היא, כי אני מכניס לקוחות ובינתיים הכל בסדר, אבל תהיה מגבלה מסוימת שאני לא אוכל, אם זה מבחינת זמן, אם זה מבחינת מקצועיות, אם זה מבחינת משאבים, אולי בהמשך יהיה לי ילדים, לא משנה מה, אני לא אוכל לגעת בכולם ובעוד אנשים. אני צריך אנשים שיעבדו איתי ביחד ויעזרו לי, בין אם זה בחלל הנוכחי, ובין אם זה להצליח לגדול לחללים נוספים שיעבדו תחתיי. כמובן שגם בהמשך אני לא מנסה ליצור פה איזו הכנסה פסיבית, אני תמיד ארצה לגעת בכלל המתאמנים, בין אם זה 400, 500 או 1,000 מתאמנים, גם אם יראו אותי אחת לחודש, חודשיים, אנשים מסוימים שכן אני אהיה נוכח בתוך התהליך שלהם כשלומי, ולא רק כמאמנים שעובדים עם שלומי. כל אחד שיכנס לעבוד תחת העסק שלי, יצטרך לדעת מי אני אצטרך לדעת מי הוא, ולנסות להיות שותף ופעיל בתהליך של כל אחד מהם. אז זה כזה לוויז'ן הרחוק, יקרה או לא יקרה אני לא יודע, אבל לצורך העניין גם אם אני אשאר עם חלל אחד 100 מטרים, ומאמן יחיד ובודד, אז אני אתן את המקסימום שאני יכול, המקסימום מתאמנים שאני יכול להכיל, ואני אוהב את זה, אני אוהב את השגרה שלי, אוהב את העבודה שלי. מהמם.
שוב, בתור אחד שעובר איתך את כל השנים האלה, את כל הדברים המורכביות, בין עם הפעם וככה זה עוף והאורז, ובין עם היום שזה הרבה יותר גיוון, גם באוכל, גם באימונים, גם בתוכנית האימונים, באמת רואים שאתה משתפר עם השנים, שאתה יודע מה אתה אומר, וגם אם חסר לי משהו אני רוצה להחליף, אתה שם בשביל להחליף לי את זה, בשביל להגיד לי, תוריד פה ותעשה שם, ואם כואב לי פה, אז מחפשים את הדרך הנכונה, להתאמן בצורה של כל המכלול הזה, של כמה סטים שאני צריך, ואנחנו אולי נדבר על זה בעתיד גם, בפרקים נוספים, אבל עכשיו אנחנו לקראת סיום. רציתי לשאול אותך אם יש לך משהו להוסיף, על משהו שדיברנו או לא דיברנו. אני לא יודע אם זה להוסיף או לחזור על זה, בשורה התחתונה, מה שאני רוצה שאנשים יעשו, או ברמה יותר גבוהה מאנשים, אבל בשורה התחתונה שאנשים ייצאו ויתאמנו, ויעשו 2 אימוני כוח בשבוע, ויקפידו על צעדים, ויקפידו על תזונה, יחסית מאוזנת, בשביל שהם יהיו בריאים יותר, מאושרים יותר ותפקודיים יותר. הוויז'ן והחלום של כל איש בריאות, נקרא לזה, כי אני מגדיר את עצמי יותר כאיש בריאות, בתוך, אני מאמן שהוא גם איש בריאות, נקרא לזה. הלוואי ובן אדם, האמת שזה יש קצת, אני חייב להגיד שיש קצת טפטופים של זה שאני שומע מהאנשים, אבל הלוואי ובן אדם יגיע לרופאת משפחה, והיא לו, אוקיי, המרשם שלך הוא 2 אימוני כוח בשבוע. עם המרשם הזה, אתה תראה שאתה תהיה בריא יותר, חזק יותר, טוב יותר, יכאב לך פחות, וזה פאקינג זה יעבוד. אז הלוואי וזה יקרה. אז פשוט תלכו להתאמן, תדאגו לגוף שלכם. דיברנו גם מקודם על הספירת קלוריות וכל הדברים, שלא חייב לעשות את זה על ההתחלה, אבל גם אנחנו כבעלי עסקים, אם אנחנו לא נהיה על הדברים עם העסק שלנו, זאת אומרת, אנחנו לא נדע כמה כסף אנחנו מכניסים, כמה כסף אנחנו מוצאים, כמה לקוחות פוטנציאליים יש לנו, אז גם העסק יכול לקרוס וללכת לאיבוד. הגוף שלנו עובד בצורה דומה, לאו דווקא בגלל המספרית והקלוריות, אבל אנחנו צריכים לתחזק אותו, אנחנו צריכים לתת לו מה שהוא צריך, אנחנו רוצים לשפר אותו, אז צריך לתת לו את המעבר למה שצריך לפעמים, שזה עוד אימונים, להוסיף את האימונים מאשר הפעילות הבסיסית של היום יום. תדאגו לגוף שלכם, זה הדבר הכי טוב שקיבלתם. לגמרי. ואני אגיד עוד דבר אחד נוסף, תעשו את התהליכים האלה מבלי לוותר על שאר מעגלי החיים שלכם. זאת אומרת, אל תוותרו על המשפחה, אל תוותרו על החברים, אל תוותרו על תחביבים אחרים, גם דיברנו על זה קצת קודם. אתם חייבים לשלב עוד מעגלים בתוך המעגל הזה שנקרא כושר, תזונה, חיטוב, whatever שלא תקראו לזה. זה חייב להיות ביחד עם הכל, אחרת זה לא יחזיק ולא יוביל לשום מקום חיובי לעולם. כן, זה עוד משהו שגם אני עברתי, כי אמרתי לך, וניסינו להגיע ל4 אימונים בשבוע, שזה נשמע מדהים להצליח להתמיד בדבר כזה, אבל היה לי קשה עם החיים, כי אני צריך לעבוד, ויש לי את הכלבים, ויש את הזוגיות, ויש חברים, ויש משפחה, צריך לחיות את החיים האלה. יש עוד, כאילו, מי שלא הולך עכשיו להתחרות, וזה הולך להיות החיים שלו, או שהוא מאמן, והוא חייב, או רוצה לראות ממש ממש טוב, וזה באמת הוא מקדיש סבבה, זה גם אופציה, אבל רוב האוכלוסייה רוצים להרגיש טוב, להתאמן, לשמור על התזונה שלהם, אבל רוצים גם לחיות, הם רוצים גם לאכול ולנשנש, והם רוצים לצאת ולבלות, וזה חשוב שזה יהיה בנוסף, ועם החיים, ולא במקום. כן, אפשר להתייפייף ולהגיד שאין שינוי של אורח חיים שלנו, זאת אומרת, לפעמים כן יהיו ויתורים מסוימים, או הכנה מסוימת שנעשה לקראת, לא יודע, יש לי אירוע בערב, אז אני יודע שצריך לשמור קלוריות, כי אני כן רוצה לאכול באירוע הזה, ואולי במקום לאכול 500 גרם אנטריקוט באירוע, אז אני אוכל סלמון באותו יום. זאת אומרת, יש איזשהו איזונים שלומדים לעשות, זה לא שהכל הכל מאוזן, אז אפשר לעשות מה שרוצים. כן, יש למידה פה של אורח חיים מסוים, אבל בסופו של דבר, אנחנו כן נלך לאירוע וכן נאכל בו וכן נשתה צ'ייסר עם החתן אם אנחנו רוצים או עם הקלה, whatever. אנחנו כן נחיה את החיים שלנו ומדי פעם גם אפשר לצאת מהלופ, כמו שאמרנו על החגים, יש עכשיו חגים, וואלה בא לי פחות להתמיד, אז בסדר, אז שבועיים נעלה קילו, בסדר, אפילו לא נפסיק לרדת, נעלה קילו, הכל טוב, נחזור ואחרי זה יש לנו עוד שנה שלמה, עוד לייף שלם לעשות את אותו הדבר בדיוק בצורה נכונה, בריאה, הדרגתית. שלומי, תודה רבה שבאת להתארח. תודה רבה לך על האירוח. שמח לתת את הבמה הזאת, במיוחד בשבילך, באמת, אני קצת משוחד פה, כי הוא באמת חבר ממש ממש טוב שלי, ואח יקר, היה כיף, מעניין, ובאמת יש לך המון המון ידע, ואולי נביא אותך לעוד פרק, כי באמת אפשר להיכנס לכל דבר ולדייק, ולספר עוד ועוד ועוד. תודה רבה לכם שהאזנתם. מוזמנים לעשות לייק, לשתף, יש פה המון המון ידע ששלומי נתן, ולתת לכל מי שצריך, אם זה מישהו שמחפש מאמן, או מישהו שרוצה רגע לשמוע על עוד דרך של דיאטה שהיא לא כסח,
יש פה המון תוכן שאפשר להוציא מזה. אנחנו נשים גם את כל הפרטים של שלומי, אם זה אינסטגרם שלו ומספר שלו, אתם יכולים למצוא אותו קשר, אם אתם כבר מתאמנים ואם בא לכם להתחיל, ואם יש לכם שאלה, יכול להיות שזה האיש שלכם והוא ייקח אתכם בידיים ויעשה איתכם מה שעושה איתי, שזה באמת אימונים ואני מרגיש טוב יותר, בעיקר הרגשה, זה באמת הרגשה ממש טובה, לבוא ולהיות אתה עצמך קצת יותר טוב. זה כיף לראות את המספרים יורדים, וזה כיף לחוות את הדבר הזה ולהצליח להתמיד בו, אבל ההרגשה עצמה שאני מרגיש טוב יותר, וכן, בסוף הדבר גם לראות טוב יותר, להסתכל במראה ולהגיד וואלה, אני מרגיש טוב יותר, אנשים גם מחמיאים יותר, וזה תמיד כיף. אז תודה רבה לך שלומי שהגעת, תודה רבה לכם שהאזנתם, מוזמנים להאזין גם לפרק הבא של Unbox Your Business, נתראה בפרקים הבאים. תודה רבה שהאזנתם לעוד פרק של Unbox Your Business. אם גם אתם מעוניינים להגיע אלינו ולייצר פרק כזה לעסק שלכם, מוזמנים לדבר איתנו. כל הפרטים נמצאים בתיאור של הפרק.